הכנסה של אתר חדש של המערכת מתבצעת בצורה מאוד פשוטה. ניגשים אל האתר אותו רוצים להכניס, למשל ג'ימייל, מקלידים את שם המשתמש, ולאחר מכן כמובן את הסיסמה. וברגע שאנחנו ניכנס פנימה, כפי שתכף תראו, LastPass יזהה אוטומטית כניסה לאתר חדש שאין אצלו ברישומים. כמו שאתם רואים, נפתח ההדר כאן למעלה שמציע לנו לשמור את האתר. נלחץ על כפתור Save Site, והוא יפתח לנו את החלון של כל פרטי האתר, כולל את הכתובת ואת השם ואת שם המשתמש וכמובן את הסיסמה. ובנוסף מאפשר לנו לקטלג את האתר בקטגוריות שניצור, כמו למשל קטגוריות אימייל, ואז לחיצה על ה-Save, ובעצם שמרנו את האתר בצורה פשוטה. כעת בואו נראה איך זה עובד, מבצע יציאה מהמערכת, נדי לחיצה על Sign Out, ועכשיו אוטומטית אפשר לראות ש-LastPass ממלא לנו את פרטי שם המשתמש והסיסמה בכניסה, וכל מה שנותר לנו ללחוץ על Sign In, ובעצם אנחנו בפנים. אפשרות נוספת מעניינת שה-LastPass נותן לנו, נמצאת בתוך כפתור ה-LastPass, פיצ'ר שנקרא Sites, בעצם מראה לנו את כל האתרים שאנחנו רשומים אליהם, כאשר לחיצה על אתר בתוך ה-Sites, לוקח אותנו אוטומטית אל האתר, ומבצע גם לוגין אוטומטית, כפי שניתן לראות כאן. לחיצה על ג'ימייל, גם לוקחת אותנו על ג'ימייל, וגם עושה לנו לוגין אוטומטי.